say that it's probably the event for anyone who does anything related to the web that happens in Israel all year round. כמה שיותר ערך לבוני אתרים, לסוכניות, לאתרי קומרס, פגז. אנחנו כבר לא בגוגל יותר, אנחנו כבר במולטי סרצ' אנג'ן. קודם כל מרגישים, ורק אחרי זה חושבים. ממש על ההתחלה. שמחים לפגוש את קהילת בוני האתרים ואת המפתחים ולחבר אותם אלינו למערכת. זה קודם כל האנשים. אתה פוגש לא רק את הברנז'ה של השיווק או את הברנז'ה של הפיתוח, אלא באמת רואה את כולם. אם מטפלים נכון ב-AI, הם צריכים את כל הסטטיסטיקות של התוכן שאני עזבתי כבר. לאף אחד אין ראש למילים ארוכות. אם הייתם בנק, אולי הייתי מבין, איפה פה החוויה? עם ההזדמנות השנתית שלי לפגוש את כולם, העומק והעושר של התכנים פה מדהימים, וזה כיף גדול. אתם חייבים לאמן את הסקיל שלכם, לטפס כלפי מעלה, ולבחור כלים למקצוענים. כמו וויקס סטודיו נגיד. כמו אלמנטור לדוגמה.